your boy Spin. Bali. Ten bands, I got that. Black bands, I ride that. We bitch the weedy boo, the fuck band, last time babaita. Alta sisi boo, we men si boo, we tea achar kach. We tzili mea rechem. It's him. Let's give him a big, big stirabool. נראה לי הוא שם לנו וורנים. אה, פאק, נכון. מי? אתה מה אתה נשמע? ליטים הצבויה מהלוק מנהי קפצו לדירה ולא מצאו שם קונט שחיפשו אותו ראו שם את חבר שלי ניסו אותו בסוף כל השוטרים בתסביכים הם לא תפסו אותו הכל טוב בויה הכל בסדר תהייתי יש את בלישה יש את מויזכי יש ערודי אל תבחן אותי את המבחן עברתי כבר ביץ' כל האופ שמנסים אני קברתי כבר ביץ' כל הוויד והחשי שלי מזנזי ברביץ' יש פרטי מים על הסצנה נפל שם מדבר ביץ' ערודי אני נשבוע שנמלא את הברביץ' עושים ירוק רק מירוק ולא ירוק מכבי 100,000 על הראש שלך אתה לא תיגע בי קושרים אותך לכיסא אתה מודה ברצח רבין 40% של רוסקי 40% של לורי ו-20% של THC הבאתי חומר סורי 15 שנים שהתחמקתי מהכלוב ועוד 15 אלופים שהפכתי מהכלום 15 דקות כדי לכבוש את היקום ועוד 15 שניות מול השופט ואז לקום ביץ' באים 15 על הקום ביץ' ויש כאלה בתסביך שנים עדיין לא נקמו בי עמדו בתור ולא פגעו בי כיוונו אגרוף ולא נגעו בי כיוונו תגלוק ולא ירו בי אחד פגעו? אני עושה סתם זוז זוז תן לי לפיק בן ז... אוי אחד מת פעם אחת נסובב נעשה כולם איתים כולם איתים של הבשות בדוק יש לך טעון האזור שלי מסוכן ועד כסף בה בקלות אם אתה בליקי וופ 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 נועל מעצרים נסובב פעם אחת נסובב נעשה דיבוז כמה של הבשות בדוק יש לך טעון האזור שלי מסוכן ועד כסף בה בקלות אם אתה יבן זונה יבן זונה יבן זונה חרן לי לא מלשין אבל לא סומך כבר על הפיכת כאן הרמה של בני אדם שלא רוצים בהצלחה שלך מה? חבילה של מזומן 100,000 איך אני מארגן את זה בדקה שהיא באה אליי ישר היא עושה כיפים עם התחת אנשים שלי עוברים וזה נראה כמו הבטחה אף אחד לא פרייר בכל מקום מסתיק כך עיניים תאונה שקורית בטעות ג'פס נוסע פול BMW אישה שנהרגה סיפור עצום מקומה בגן עדן אח שלי מאחורי כלום בא לי בא לי בא לי שר איתי אז בדיוק אני מזיין את זה עדים בתוך התיק צד הכלי מסנדר וזה ערודי דאג לך וערודי הפר שלה עושה מהפאפה שברקע והנוסחי נשבע שאני כזה מסתכל היא וחברה של הגורפיסות מה שאני מעשן שואלים מאיפה הגעתי בשביל להתעורר צריך לעשות כמה בנגים בשביל להיות כמוני נפל נפל זה ההסלינג נוסע על אופניים חשמליות על הבמפרים ישר משפשפים אני קולט אותם עם קמפרים בשכונה עם כל האנשים עם כל הבחורים ואל תביא חברים איתך תביא לנו רק סמים וגבר אל תדאג אתה עם ערודי ואח שלך נייד אני לא אשאיר אותך בצד נפל נפל אחד אפשר עולה על כלי בלי רישיון אני לא זמין בנייד ואם נגמר לי הסמים מחדש בא עובר ושב בן דיזיינר בצד יאללה סתום את הפה